שבוע טוב, ידידיי וחביביי, אהוביי ויקיריי ומכובדיי. הרב שרון? כן, אני פה כבוד הרב. איזה כיף לראות אותך, לשמוע אותך. בני ליקר, אבי נחמני החמוד, סלי, איפה סלי שלנו? אבי היקר, אבי ברם, אבי ברם, איפה ברם שלנו? אין כמור. או, דוד, דוד החמוד, דוד בן אישו, כל הכבוד. מיכאל, איפה מיכאל? מיכאל! מיכאל כאן דחורוב, שמשמור עליו. כל אחד מהנוכחים, שישמח אתכם. תן לכם ברכה. סלי, ברוך תהיה מותק. אריכות ימים לסלי, בריאות, שמחה ונחת. שפע וברכה, אמן, כן? יהי רצון. אמן. היום, למעשה, הילולה של עטרת ראשנו, רחל אמנו. רחל אמנו, שבזכותה אנחנו ניגאל, בעזרת השם, ניגאל בשמחה וברחמים, ובקרוב ממש. רחל אמנו, מבשרת את הגאולה. אומר הקדוש ברוך הוא, רחל, בשבילך רחל, אני מחזיר את בניי למקומם. בשבילך, בשבילך רחל, הקדוש ברוך הוא מחזיר את הבנים למקומם, מקדש את שמו ברבים, משתבח שמו לעד. תראו כמה הדבר הזה גדול וחשוב. רחל אמנו עומדת מליצת יושר על כלל ישראל. אפילו שהאבות הקדושים ניסו בכל מיני דרכים להמתיק הדינים, מעם ישראל לא הצליחו. אבל כאשר רחל אמנו עמדה, אף אחד לא יכל לעמוד מולה. בגלל שרחל אמנו, אלה טענות חזקות. והטענות שלה התקבלו, והתקבלו מאוד בשמיים. לכן, אשרי אדם שהיום הזה מנצל אותו, כמו כל יום תפילה למען כלל ישראל. ולבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא שימתיק הדינים מעלינו. מעל כלל ישראל, ישלח משיח צדקנו, יגאל אותנו בשמחה, באהבה וברחמים. אמן, כן יהי רצון. אמן. אם ירצה השם, השבת אנחנו מתחילים השבוע פרשת וירא. מגלים כמה נקודות מעניינות. ההתגלות של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. וירא אליו אדוני באלוני ממרא. במדרש אמרו דבר מעניין. כך שמעתי מעטרת ראשנו, רבן עובדיה יוסף עליו השלום. אברהם אבינו היו שלוש חברים. אחד קראו לו ענר, אחד אשכול, אחד ממרא. ענר, אשכול וממרא, הם יקחו חלקם. ענר, אשכול וממרא. ענר, אשכול וממרא, היו חברים מאוד טובים של אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא ציווה אותו על המילה. פנה אברהם אבינו עליהם. מה אתם אומרים? אברהם אבינו היה בן 99 שנים אז. אברהם אבינו פנה אליהם, אמר להם, הקדוש ברוך הוא אמר לי, למול. אתם יודעים רבותיי, מחילה מהכבוד, אבל ברית של תינוק זה קל, שמבוגר זה לא פשוט. זה חדר ניתוח גמור. זה גם המקום רגיש מאוד ועדין מאוד, אבל האור נהיה קשה מאוד, מורכב, יש המון כלי דם במקום. זה ניתוח לכל דבר וניתוח עדין ומורכב ומאוד מאוד עדין. ולפעמים אם יש סטייה של מילימטר, חס ושלום אפשר להפוך את האדם לעקר, חס ושלום כל החיים סריס, בר מינן, היו לו תהיה, לעשות נזקים קשים. הדרך היחידה זה רק להיות מאוד מאוד מקצוען וזריז. וזהיר. זה הסיבה שתראו ברמב״ם הלכות מילה, יש חילוק בין הלכות מילה להלכות שחיטה. כך למדתי מפי קודשו של אבא, אבא אהוב רבנו יורם מיכאל לזכותי הגן עלינו. בהלכות מילה כתוב, צריך מוהל אומן וירא שמיים. אומן לפני ירא שמיים. שיהיה מקצוען.
גם ירא שמיים, גם סדי, גם קדוש, אבל קודם כל אומן. למה אם יעשה טעות קטנה שם, חס ושלום יסרס את הילד נזק של, 100 שנה. אין תקנה חס ושלום. אבל בהלכות שחיטה כתוב ירא שמיים. למה? שם גם פחות אומן גם יכול להיות טוב. אבל העיקר שיהיה ירא שמיים. פה צריך אומן וירא שמיים. זו הסיבה גם שיש מחלה או צהבת, אנחנו דוחים את המילה. למה אומר הרמב״ם? שאפשר למול לעולם, וחס ושלום אי אפשר להשיב את הנפש לעולם. אפשר למול לעולם, אבל אי אפשר להשיב את הנפש לעולם. אחרי מה צריך לעשות? להיות מאוד מאוד זהיר. מאוד מאוד זהיר, זהיר מאוד. כשהשם זיכה את האדם לבן, צריך להיות עצה שחכם, לקחת מועד תמיד חכם, בקי, אומן, ירא שמיים. אלוף, היא לא צריכה שירעד שם ויעשה תקלה אחת לשלום. אחרי זה אצל תינוק. ואצל מבוגר, זה עוד יותר קשה. זה הרבה יותר מורכב. אצל תינוק זה צ'יק צ'ק בדרך כלל. יש בריתות יותר מורכבות, אנחנו פוגשים אותם, מעשים. לעתים זוכים להיות בבריתות, פוגשים את זה. אבל בכללות, ברית של מבוגר היא הרבה יותר מורכבת. לפני כמה שבועות היה לנו ברית כזאת של מבוגר. זה ממש חדר ניתוח, עם הרדמה, הרדמה מלאה, עם הרבה הרבה מורכבויות. הרבה מאוד מורכבויות. אז אברהם אבינו התייעץ עם שלוש חברים שלו. הלך לענר, ענר אמר לו, מה קרה לך? אתה כבר מסוכן מאוד, עינוי נפש רע. ראשי תיבות ענר, ענר עינוי נפש רע. כלומר, אל תמול. הלך לאשכול, אמר לו, תשמע, אם היית צעיר, שתקתי. אתה ילד, נער, בחור, נגיד, צעיר בן 20, 30, לא נורא. אתה תכף בן 100, מה קרה לך? מאוד מסוכן. אמר לו, אחר שזקנת, כבד למול. ראשי תיבות אשכול. אשכול. אחר שזקנת, כבד למול. ראיתם ראשי תיבות? ענר, עינוי, נפש, רע. אשכול, אחר שזקנת, קשה למול, כבד למול. כבד למול, כבד, דיקף. אחר שזקנת, כבד למול. אבל הלך אצל ממרא, אמר לו ממרא, מול, מהר, רופאך אל. ראשי תיבות ממרא. מול מהר הופך האל. לכן וירא אליו אדוני, באלוני ממרא. אתה דרבנת את אברהם על המילה, אתה אמרת לו לשמוע בכל השם יתברך, חייך שהקדוש ברוך השם יתברך יתגלה, דווקא בבית שלך על אברהם אבינו. כשאברהם אבינו הגיע אליך, אצלך הקדוש ברוך הוא יתגלה לאברהם, הגילוי שכינה יהיה באחוזה שלך, בשטח שלך. כי מי שזוכה, לקדש את שמו ברבים, יש לו מעלה גדולה. יש לו כוח גדול מאוד. המעלה שלו עצומה מאוד. ראיתם איזה יופי? איזה זכות עומד לאדם שזוכה לקדש שם השם יתברך. בכבוד הרב. כן. אתם לא יודעים... רק שנייה, מכיל הרב. אתם לא מתארים לעצמכם כמה אני שמח לראות אתכם. אם הייתם כאן, ואתם יודעים כמה עשרות ואולי מאות, מחילה, אני לא יהיה חצוף להגיד, גבול של אלפי פניות, יש לי ימי ראשון. אני כאילו משבית שעתיים, וכאילו אני יוצר כמו יוצר את נתיבי איילון שעתיים, ואני מפנה עולם בשבילכם. מצד שני, אני לא יכול לשחק עם זמנים אחרים, כי לוח הזמני בארץ שונה. אנחנו נכנסים מתכונת חורף, ואני חייב להיות יציב וקבוע. אז אם תרצו בשמחה רבה, אם לא יתאים לכם, זה בידי שמיים. אבל באמת, באמת, שגם השעתיים האלו בשבילי זה עולם. ובזמן שאני יכול להיות בפני, כאן בארץ, 500 ו-700 ו-800 איש, אני לא עושה כלום, אני מתעסק איתכם, ואני מחשיב כל אחד מכם כמו 1,000 איש. אז תיקחו את הדברים בשמחה, אני באמת אוהב אתכם, אתם באמת חשובים לי, אבל אני לא יכול זמן אחר.
כרגע במתכונת הנוכחית, אני יכול בשעון ישראל, 7:00 בערב ל-9:00, בלי נדר, בשמחה רבה. אם יתאים לכם, באהבה רבה. תכף להשקיעת התאחר, נוכל להיכנס חזרה למתכונת של 4:00 בצהריים, של 8:00 בבוקר, גם יכול להיות. כרגע מה שנראה לי מסתמן לי לחודש, חודשיים, 3 הקרובים, זה מה שנראה לי. תדונו ביניכם, מה שתחליטו, אני אקבל כל החלטה. אבל בכל מקרה, תמיד אני אוהב אתכם, תמיד זמין בשבילכם, ותמיד תמיד נגיש בשבילכם. לעולם ועד. אהבת עולם אהבתיכם. כבוד הרב. תודה רבה כבוד הרב, אנחנו מעריכים את הזמן שלך. את הזמן שלכם למענכם. Start off with letting us know that today is a great day because it's the yahrzeit of Rachel Imenu, that in her merit we're going to be redeemed in with happiness and with mercy and real soon, God willing. Rachel Imenu was the one who's going to also be publicizing the time of the redemption, because we know that Rachel Imenu has the merit that in her merit her children are going to come back to their place. As a Kadosh Baruch Hu told Rachel, bishvilech Rachel, for your sake Rachel, I'm going to bring back your children to their homeland. And not only that, by us coming back to our homeland, we're able to sanctify the name of God in multitude of people. And this is something that is not only a huge and immense thing to accomplish, but also of high importance. Rachel Imenu is the one that is always advocating for us in the heavens, that even the patriarchs, that they tried to sweeten the judgments in the heavens, they were not successful. However, Rachel Imenu is the one that stood there and advocated for her children, and her claims were received and accepted in the heavens. So because today is her yahrzeit, this is an auspicious day to pray that the judgment should be sweetened upon ourselves, as well as all Am Yisrael, and that we should all merit to the final redemption to come with mercy and kindness and quickly. Parashat Vayera, this week's parasha, is a parasha that discusses Hashem's revealing himself to Avraham Avinu. The rabbi was bringing a midrash that was brought one time by Rav Ovadia Yosef Zecher Tzadik Livracha in regards to the three friends that Avraham Avinu had. Avraham had three friends by the name of Einar, Eshkol, and Mamre. And it says in the Pasuk that Hem Yikhu Chelkam, they will each take their share. Now, these friends of Avraham Avinu had an opinion. When HaKadosh Baruch Hu commanded Avraham Avinu to circumcise himself at the ripe old age of 99, which is not an easy task. It's not equivalent to a newborn baby who gets circumcised at 8 days versus an old man that gets circumcised at 99. Everything is much different. At 99 years old, everything is more sensitive. This has to be a very, very, very meticulous and careful surgery. God forbid if any incisions are made, even a millimeter in the wrong direction, it could render a person infertile. It's not so simple. Even the skin itself is not like a baby boy's skin, which is tender. It's a little bit rougher. It's a little bit thicker. And we have to be a little bit, and you have to be very, very professional and quick at going about it. As a matter of fact, the Rambam, when discussing the laws of slaughtering and the laws of circumcision, there's a unique language that he used. Rav Yoram Michael Abadze Zechet Tzadik Livracha was looking at the distinction between the wording that he used, and it says over there in regards to the laws of circumcision that one of the criteria that is needed by the person who's going to perform the circumcision, that he needs to be a professional, meaning someone who is very well versed in his craft, and then God fearing. And the reason why he needs to be a professional or well versed or a lot of experience in his craft, so like that, God forbid, he doesn't render the child infertile. However, when discussing the laws of slaughtering,
It says over there the complete opposite. Not the complete opposite. It actually puts an importance on the fact that the shochet needs to have the fear of heaven, and much less a professional and oman, somebody who honed his craft. Meaning, if he's not so much a professional or somebody who is well versed in it, that's okay. But the main criteria for slaughtering is that should have the fear of God. Now we see that this distinction, this point that comes first, according to the Rambam, when it comes to the laws of Milah, is that needs to be an Oman. It means to show us that the person needs to be very, very careful with this procedure. Even when a child is sick, whether he has jaundice or any sort of other ailment that prevents him from being circumcised at the 8th day period, we postpone the circumcision for a different day. And the reason for that is because circumcisions can happen any day. It could happen on the 1st day, 8th day, 30th day, a year later, 2 years later, any time later. If shalim ola olam, it could be pushed off for any other day. However, if a person does it incorrectly, he's not going to be able to bring back that person, that mistake, la'olam. In other words, to do the circumcision, we have the leisure of choosing any day when the child or the person is at their best physical health, so we can do the job properly. However, הרב יכול לומר להם משפט, אפשר למול לעולם ואי אפשר להשיב את הנפש לעולם. כן, כתבתי את זה, רק רציתי לפרש את זה באנגלית, לפתוח את זה קצת יותר. The rabbi wanted to emphasize the words, אפשר למול לעולם, you could always circumcise somebody, which means that we could always find the right time health-wise for the individual. אבל לא להשיב את הנפש העולם. This is, לא אפשר להשיב את הנפש העולם, meaning if you do it the wrong way, there's no way you could reverse a botched circumcision. So you have to be very, very careful with the times that it's done and in the moments that it's done. So here we see that circumcising somebody at an old age of 99, it's not such a simple procedure. As a matter of fact, the rabbi said that since he finds himself often in Brit Milot, and there's a lot of different types of scenarios and situations, just recently, not more than a few weeks ago, he was there at the circumcision of somebody who was very, very old. He was already more than just an adult. And it wasn't so simple, because that procedure needed to happen in a hospital room where he was in a room designed for surgery, and he had to be put under anesthesia. So you can see that this is a serious surgery that Avraham Avinu was going for at the age of 99. Back to the friends of Avraham Avinu, Einar, Eshkol, and Mamre. So when HaKadosh Baruch Hu commanded Avraham to do his circumcision at the ripe old age of 99, what did they say? And I said that it was very dangerous. And he says that inui nefesh ra, this is a torture for the soul, and it's a bad thing. And if you take the word inui nefesh ra, the first letter makes an acronym of Einar, which happens to be his name. Eshkol had a different opinion. He says, if you were younger, I'd let it go, I'd stay quiet. But now, when you're almost 100 years old, it's dangerous. And his opinion was, meaning after a person becomes older, it's more difficult to do a circumcision. And if you take the first letter of each word that he said, it spells out his name. It spells out the word Eshkol, which is his name. The last friend, which was Mamre, when he was asked the question, should he get the circumcision at the ripe old age of 99, he said, "Mul maher ofecha el, quickly go and circumcise yourself. God is your doctor." And that, once again, spells out, "Mul maher ofecha el,
the acronym Mamre, which is the name of his friend Mamre. And this is why the first pasuk of the parasha says that Hashem revealed himself to Abraham be'elone Mamre, in the place of Mamre, in the city, in the town, in the home of Mamre. Why did he merit to get this revelation of God in that particular place? Because of the good advice that he gave him as a friend. And then that's what we say, Elonei Mamre, Hashem revealed himself specifically over there and nowhere else as a merit to him. And that zchut will stand for him and for his descendants. Ken kvod harav. אז המשך העניין, בהמשך הפרשה, אחרי התגלות השם יתברך על אברהם אבינו, מצאנו דבר מעניין מאוד. כך הביאה באהוב בדגול, הקדוש רבי יורם מיכאל, לזכותו יגן עלינו. שבוע שעבר ראינו בשבת בפרשה, שהקדוש ברוך הוא התגלה לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, אז כתוב, ויפול אברהם על פניו, וידבר איתו אלוהים לאמור. אברהם אבינו נפל על הפנים שהשם דיבר איתו, הוא לא יכל להחזיק מעמד כאשר הקדוש ברוך הוא דיבר איתו. אבל אחרי שהוא נימול, כתוב, אחרי שעשה ברית, ויראה עליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. שבוע שעבר למדנו בפרשה, שהשם התגלה עליו, אז מה? הוא לא יכל לעשות כלום, נפל על הפנים, כי הוא היה ערל עדיין. ולאחרי שהוא נימול, הוא יכל לזכות לגילוי שכינה. הבנתם? שיהודי מסיר את העולה, מסוגל להכיל את האור של הקדושה. כל עוד שאפילו אברהם היה קדוש מאוד, בגלל שעוד היה עולה, הוא לא יכל, מול השכינה הוא נפל על הפנים. אבל אחרי שעשה ברית, יכל כבר לא רק לעמוד זקוף, לשבת, ולא רק זה, שימו לב, פעם אבא סיפר, אבא הקדוש רבי יורם מיכאל עליו השלום, זכות להגן עלינו, ישב עם עטרת ראשנו בבסלי, היו לומדים חברותה, ואז היה פרשת ועירה, ואז בבסלי הקדוש שאל את אבא, מניין לנו שגדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת פני שכינה? אז אמר בבא סאלי, שים לב, השם התגלה לאברהם כאן בפרשה, והירה אליו אדוני באלוני ממרא. השם יתברך מתגלה אליו, קדוש ברוך הוא, לא מלאך, הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, מלוא כל הארץ כבודו. פתאום הוא רק מזהה שלוש אורחים, איזה אורחים? ערבים. רק ערבים שזה מלאכים, אבל מה בבת של מה יש לו ראתה? שלושה ערבים, ישמעאלים. לא צריך להגיד רשע כמה הם, מי הם ומה הם. אותו רגע, אומר אברהם, מחילה, קדוש ברוך הוא, מחילה, כבודו, סקיוז מי, תמתין לי, רק רגע, רץ וירוץ יקעתם. זה לא רגע, זה שעה ארוכה שהביא אותם לבית, הכניס אותם, ורחס להם את הרגליים, והושיב אותם. אז מי אמר, אולי הוא עשה מעשה לא טוב? מניין לנו שהוא עשה מעשה נכון? שהוא דחה את השרת שכינה? בשביל האורחים. אמר בבסלי הקדוש, מזה שהקדוש ברוך הוא חיכה לו, שמאמינה שהקדוש ברוך הוא הסכים איתו. תראו, מה הכוח של הכנסת האורחים? ראיתם? מזה שהקדוש ברוך הוא חיכה לו, סימן שהקדוש ברוך הוא הסכים איתו. בכבוד הרב. The rabbi wanted to bring with Rabbi Yoram that mentioned about how Kadosh Baruch Hu was revealed to Abraham in the previous parasha in Brit Ben HaBetarim. We saw that they had an interaction over there where Abraham merited to the revelation of HaKadosh Baruch Hu. And over there, it says when Hashem revealed himself to him, Hashem fell on his face, Abraham fell on his face when Hashem spoke to him, meaning he couldn't withstand his exposure to HaKadosh Baruch Hu. However, in this week's parasha,
It says ויירא השם אל אברהם בלוני ממרא, והוא יושב. It says that הקדוש ברוך הוא revealed himself to Avraham Avinu once again here, but in אלוני ממרא, and over here he didn't fall. He actually was able to withstand the exposure of the Shekhinah, and he was just sitting in the entrance way to his tent. So what is the difference between the two interactions? Well, in the previous one, in Brit Ben HaBetarim, Avraham Avinu still was uncircumcised. And that's why when Hashem revealed himself to him, he fell and wasn't able to withstand the contact with the holinesses of God. However, in this week's parasha, he was already circumcised. And because he was already circumcised, he merited to get the revelation of the Shekhinah and to withstand it as well. By doing this, we see that after getting the circumcision, Avraham Avinu got sort of an upgrade. He was able to withstand and to sit while Hashem revealed himself to him. Rav Yoram, when he was once sitting with the Baba Sali, Zichronam Livracham, as they were known to be a Chavruta, they were learning partners. And one time when this parasha came up, Rav Yoram asked Baba Sali, "Minayin lanu shegdola achnasat ochim lekibul pnei Shechina? Where do we get this? Where can we see that having guests over or tending to guests is on a much higher level of actually receiving the holy presence of God?" So the answer is, in this week's parasha, HaKadosh Baruch Hu reveals himself to Avraham Avinu and in Elonei Mamre. And we see that in this week's parasha, Hashem reveals himself to Avraham Avinu while he was sitting outside of his tent. And while he's even in midst conversation with HaKadosh Baruch Hu, Avraham Avinu sees three guests or three potential guests that are coming. And if they are desert dwellers, they were probably Arabs. And imagine that Avraham Avinu stopped talking or interacting with HaKadosh Baruch Hu in order to tend to three Arabs. As he told HaKadosh Baruch Hu, "Wait, as I go bring them," which took some time to lure them back to his tent, to wash their feet, to let them sit, to feed them, all that took a process. So how do we know that this was the right thing to do? To quote-unquote leave Hashem in midst conversation in order to tend to three Arabs that are the desert dwellers? Where do we see that he was able to sort of like put the Shekhinah on the wayside as he's tending to his guests? So the Baba Sali gave the answer. The proof is that Hashem waited for him. And because Hashem waited for him, he agreed with him. And this, here we see the power of bringing guests into your own home. That even Avraham Avinu, in midst conversation with Kadosh Baruch Hu, it was the appropriate thing to do, to put that on pause, in order to tend to potential guests. כן, כבוד הרב. טוב, בהמשך הפרשה, אחרי שהקדוש ברוך הוא זיכה את אברהם אבינו לגילוי שכינה ולבשורות טובות, לשמוע דברים מאוד משמחים מפי המלאכים הקדושים, וגם ראינו כבר סימני דרך טובים, אחרי בלותי הייתה לי העדנה, אומרת הגמרא הקדושה, שרה הייתה כבר מבוגרת, בת 89, באותה עת, ופתאום חזר לדרך נשים. אומר רש"י, השדיים האלו שצמקו, כבר מצומקות מאוד, יחזרו להעניק, ניסים ונפלאות עשה השם. אומר המדרש, מדרש רבי תנחומה, גם במדרש רבה, שרה אימנו, אפילו בית מלטין של הרחם לא היה לה. אישה שאין לה רחם יכולה ללדת, אישה בלי רחם יכולה להתעבר, ואיך קרה ככה שהתעברה? אין מזכירין מעשי ניסים. מישהו דבק בהשם, מאמין באמונה שלמה בקדוש ברוך הוא בצדיקים,
כל הישועות יכולים להיות בנתיב שלו. אשרי אדם שכל כולו קודש. כל כולו קודש, כל כולו אמונה, תמימות ופשטות. הוא הולך, עשה לך הרב, מסתלק מן הספק. הוא לא אמונת חכמים. שאדם קשר, קשור בכל ליבו, בכל מודו ברב. וכולו באמונת חכמים אמיתית, הולך אחרי הרב, זוכה להשגה גדולה מאוד. זוכה גם לשמירה עליונה, לברכה, שמחה והצלחה. לכן, אדם ילמד מכאן מוסר השכל גדול. ואז אברהם אבינו, נפרד מהם, והם ניגשים לסדום. והקדוש ברוך הוא החליט שזהו. הגיע הזמן להפוך את סדום. רבותיי, סדום של אז היה המקום היפה ביותר בעולם. לא בארץ, בכל העולם. היה המקום העשיר ביותר בעולם. היה המקום המבורך ביותר בעולם. לא היה בכל העולם מקום יפה, עשיר, גדול, מכובד ומבורך כמו סדום. מקור שכל העושר של העולם היה שם. כל השפע של העולם, הכל היה שם. שאל, עטרת ראשנו, אבא הקדוש רבנו יוחאי מיכאל, אבא רצה לזכותי הגן, עלינו משם רבותינו המפרשים. על מה נגזרה עליהם? הגזרה הנוראה הזאת, שהקדוש ברוך הוא יעקור אותה מהעולם. תראו רבותיי, רק לסבר את האוזן, אחרי שהקדוש ברוך הוא שרף את סדום, והפך אותה, ואת כל החמש הערים שהיה שם, ועקר אותה מהסוד, מהשורש והיסוד, גם היום יוצאים משם מיליארדי דולרים מהאדמה. כל הפוספטים, כל מיני המלאכים, כל מיני עניינים שיוצאים משם, עושים משם מיליארדי דולרים, עושים משם לכל העולם, זה אחרי החורבן. אם עם החורבן של המקום מוצאים מיליארדי דולרים מהסלעים שם, בזמן הפאר וההדר שלו, איזה עושר היו מוצאים משם. מה אתם אומרים? חשבתם על זה? אבל אבא תירץ. אבא אמר, הדבר הזה נגזר עליהם, לעקר מן העולם, ולא ישאר בן אדם אחד חי, לא בית, לא נכס, לא שדה, לא קרם, לא עסק, לא מפעל, לא חנות. רבותיי, הכל נעקר ברגע, באו מלאכים, הפכו את כל העיר ככה, 180 מעלות, וכולה אלו באש. גופרית, גופרית, חומר בערה הכי נורא שיש. מדורות עד השמיים, חמש ערים עם כל התושבים, עם כל מה שבפנים לא נשאר זכר. מה שיש היום זה אחר שלא נשאר זכר. תראו מה זה. למה? בגלל שהם חקקו חוק. שאסור לתת מדרך כף רגל בעיר שלהם לעניים. יש עוברי דרכים? מה פתאום? בעיר שלהם אמרו לא יעשו צדקה. לא יהיה מקום לצדקה. אמר הקדוש ברוך הוא, מי שלא עושה צדקה, אין לי מה לעשות איתו. מי שלא עושה צדקה, אין לי סיבה לתת לו חיים. מי שלא עושה צדקה בעין טובה, אין לי סיבה לתת לו שום תמיכה. לא רק זה, הם גם הוציאו חוק שמי שיתפס שמחזיק יד של איזה עני או של איזה חכם לעשות צדקה יישרף באש. אמר הקדוש ברוך אתם עשיתם חוק שמי שעשה צדקה יישרף באש, אני שורף אתכם באש. ושרף הקדוש ברוך הוא אותם באש. מה לומדים מכאן? כמה חשיבות יש לאדם שיודע כל דבר איכן הוא עומד, שיודע לתפוס כל דבר למקום הנכון שלו. מי ומה יגרום לשמור על המערכת של האדם? השלמות שלו, הקדושה של האדם. תראו רבותיי, זה מפתח שהכל נוגע בו. זה מפתח שהכל נוגע בו. הצדקה דומה למים. כתוב בתניא הקדוש, הוא צדקה כנחל איתן. רק שנייה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. תעשו לחיים לכבוד הרחל אמנו. יונה לפה כוס לך הבא. שים, שים תרים כוס.
צדקה כנחל איתן. אבל תקשיבו, מה התכונה של הנחל, רבותיי? חשבתם? מה התכונה של הנחל? נחל של מים. אם המים עומדים, הם נהיים ירוקים ומטלעים ומתקלקלים. אי אפשר לגמר בהם. נהיה מלא אכברים, מלא מחילה לאכברים, ספרדאים, כל מיני גועל נפש. דוחה את הנפש. אבל אם המים זורמים, מה קורה? נהיים מים טהורים, מים חיים. כשאדם רגיל לעשות צדקה, והכסף שהוא עובר אצלו זורם, לא נתקע אף פעם. לא תוקע תחת הבעלת עוד אף פעם. תמיד, תמיד מתקדם. תמיד מפזר, מפזר, מפזר הצדקה לרוב. מה הכוח של אדם כזה, אתם יודעים? מה הכוח שלו? שהוא יהפוך להיות משפיע ענק. למה? להבדיל. אביה לי, ברוך הבא מותק. כמה דקות? מה הכוח של אדם כזה? הכוח של אדם כזה, להבדיל, היה עובר אצלו 100 ליטר, יעבור אצלו עכשיו 100,000 ליטר, מיליון ליטר. היה עובר אצלו למשל, 10,000 דולר, מחרי יעבור לו מיליון דולר. 100 מיליון דולר, למה? כי זה זורם. למה אין ברכה לאנשים? למה נתקע להם המערכת? אומר הבא הרב, בגלל שהם גונזים ומחביאים במקום לפזר. אם אדם ילמד לפזר, יקימו הנחל הזה, שתבח שמו הזרימה, מושך מלמעלה מהמקור העליון, מהבריכה העליונה, אז היא בלי הפסקה ישתבח שמו. וזו הסיבה שהקדוש ברוך הוא משרה שכינה על אותם יהודים שמפזרים צדקה לרוב. סדום לא הסכימו. אמרו מי שיעשה צדקה, יישרף באש. יישרף באש! הקדוש ברוך הוא אמר, אם ככה אני אשורף את כל העיר באש. כי אין מי שחביב לפני השם יותר מאשר מי שעושה צדקה. ויותר צדקה עם האביונים, עם היתומים, עם האלמנות, עם המסכנים. מי יעמוד להם? מי יעמוד להם? עד שבא תמיד חכם, שלוקח על עצמו לזון אותם, להאכיל אותם, לפרנס אותם. אשרי מי שקשור במקומות כאלה יפים. זה עושה כף זכות גדולה לפני הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא הקדושה, מהצדקה נברא מלאך של חסד. הוא עולה מלאך של חסד לפני הקדוש ברוך הוא. מריבונו של עולם זה פלוני, הכיל את היתומים האלו. דאג לאלמנות האלו. אומר הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה, אתה דאגת ליתומים, רבנים שלך לא יהיו יתומים. כלומר, אתה תחיה חיים ארוכים. אשתך לא תהיה אלמנה, אתה תחיה חיים ארוכים. אתה תזכה לראות שמחה של הנכדים, מעניינים בצאצאים שלך. אתה יודע למה? בגלל שאתה בעל צדקה. גם אמרו בזוהר הקדוש, במדרש רבה, אין אדם מעני מן הצדקה. מי שרגיל לפזר צדקה בעין טובה, אף פעם לא יחסר לו. תרם יקראו, ואני אענה. אבל השם טוב הקדוש מוסיף, בכל מצווה, לימוד תורה, תפילה, בכל מצווה שאדם יעשה, אם ייכנס איזה פנייה או אינטרס בלב, זה יכול לעכב את המצווה מלעלות, לפסול אותה. אבל צדקה, הכל יתקבל. שורה התחתונה, אכלת את המסכן, דאגת לאביון, דאגת לאותם אנשים שצריכים. קדוש ברוך הוא לא יעזוב אותך, ואת הבנים הנכדים שלך לעולם ועד. לפעמים יש ילדים נמצאים בישיבה בפנימיה, פתאום יצערה כמו שור, כמו איזה סוס תוקף אותם. עצר כמו של ערבי, והם ניצלים מהעבירות. מי מציל אותם מהעבירות, אתם יודעים? הצדקות שאבא שלהם עשה. אני עכשיו מדבר ואני נזכר שלפני 15 שנים בא אליי יהודי. יהודי בעל צדקה גדול. עזר לי הרבה. אז עזר לי הרבה במפעל של החסד, של הגמח, בישיבה. ויום אחד היו צריכים עזרה גדולה לישיבה. פניתי אליו אז בקשה של אבא. ומיד עשה כל מה שביקשתי,
גם ביתר סט, ממש הפתיע אותי. מאוד שימח אותי, שימח את אבא עליו השלום מאוד. אבא מאי, תגיד לו שהזכות הזאת תעמוד לו. אחרי שבועיים, מתקשר אליי בוכה. אני רוצה לבוא אליך. ברוך הבא. הגיע אז יום שישי, שתי הבנים שלו. שתי הבנים שלו נפלו לסמים קשים. גם עזבו את הדרך. לא שבת, לא שמירת ברית קודש ולא כלום. עשו דברים חמורים מאוד. ממש חמורים. הוא היה בוכה כמו תינוק. לא ערכתי הרבה. אמרתי לו, תביא לי אותם. דיברתי איתם איזה 10 דקות, נגיד. היה נראה לי כמו דיברתי עם קיר. את האמת אני אומר לכם. אמרתי לו משפט אחד. זכות הצדקה שעשית עם הישיבה, עם התורה הקדושה, התורה תחזיר לך. ובתי עבר שבועיים מחייג אליי, בוכה, אבל הפעם בכי של התרגשות. ולרב אני לא מאמין. הבן ההוא הבעייתי, אמר לי היום, אבא אני רוצה ללכת לישיבה. אמר לי, זה הזוי, זה לא הגיוני. הוא לא אמר, הוא קם ועשה, אמר לי, הרב לאיפה? אמרתי, ללך לחכם פלוני, בירושלים. ילד הלך, החכם הוא חטף אותו, קיבל אותו. אחרי חודש גם האח השני, גם האח השלישי, גם האח הרביעי. היום 3 מהם לומדים דיינות. אחד עוד מעט עומד לסיים דיינות, השניים בדרך. והרביעי, בעסקים מצליח, אבל מדקדק במצוות. אבל זה לא סמים, ולא בעיות, ולא כלום, והעמיד משפחה, כבר 5 ילדים. אנשים שהיו בשאול, מי הגן עליהם? מי גרם להם? התמיכה של אבא שלהם. כי מי שליבו רחום ופתוח לצדקה, סגור לרופאים, וסגור למזיקים, וסגור למיסים, וסגור למשטרות, וסגור לסוערים, וסגור לכל הצורות. כשאדם חוסך מן הצדקה, אז יגבו את זה בדרכים אחרים. וזה המוסר שלומדים מכל הפרשה של סדום. למה שהם הפך את סדום? בגלל שהם אסרו על העניים להיכנס. הם אסרו לתת צדקה. גמרא מספרת שפעם אחת הבת שלות הייתה מאכילה איזה עני, קלטו אותה, סחזרים, הפשיטו אותה כיום היוולדה, מרחו אותה בדבש, קשרו אותה בגג. באו דבורים, צרעות, עקצו אותה עד שמתה. איזה ביזיון. ככה עשו, אמר השם, אתם שרפתם את הגוף שלה בעקיסות, שרף כל העיר. מצד שני, מי שליבו פתוח לצדקה, זה הערובה והגנה הכי גדולה בעולם. חוץ מאשר זה גם תיקון עצום לכל חטאות נעורים, וכל חלקי הנפש שנפגמו בכל מיני סיטואציות. אשרי אדם, אשרי חלקו, אשרי יולדתו שמישהו קדוש וזהיר בדברים האלו. בכבוד הרב. So we got to the part of the parasha where after Hashem reveals himself to Avraham Avinu, after Avraham Avinu receives all the good tithings, or the he also gets the messages from the angels of their of the different messages that each one carried, that he did, and which one of the messages was the promise for Avraham Avinu to have children. Sarah, who at that particular moment was 89 years old, at that moment when she received the blessing, she started to get rejuvenated in the ways of a younger woman. It says over there that even though at 89 years old, where her breasts have shrunken, and now they were able to come back now and able to produce milk and to nurse. Midrash Tanchuma, as well as Midrash Rabba, says that even though she didn't even have the right body parts, she did not have a womb, and the fact that she at 89 years old, that the way of a woman came back to her, but still she was missing a womb. How could she carry a baby? How could she even get pregnant? From here we see that anybody who clings to God, anybody who believes in God, anybody who clings to the righteous, to the righteous rabbis, and to the righteous holy people of the generation, anything is possible. Anything can happen for them, even if it seems physically or humanly impossible. Anybody who has faith, anybody has
blind faith in God, in God's word, and in the rabbis that carry it out, will merit to extreme salvations. Similarly, how we see that Sarah 89 was able to bear a child. And anyone who goes, and this is why they say that you should make for yourself a rabbi, because anybody who goes after the rabbi, he merits to protection, he merits to happiness, he merits to salvations, because he in turn, by clinging to the rabbi, is clinging to that faith of the righteous and of the Torah and of HaKadosh Baruch Hu. After Avraham Avinu got separated from the angels went to Sodom, and this place, Sodom, you should know about it, even though that today it's a desolate place, a place that has basically nothing there. At that time, Sodom was the most beautiful place, not just in Israel, but the most beautiful place in the world. One of the most affluent places, and where all the wealth and all the riches of the world, in the entire world, weren't equivalent to what was in Sodom at that time. It was the choicest place of the entire planet, the city of Sodom. All the abundance of the entire world was there. Rav Yoram, Zecher Tzadik Livracha, in the name of the Mefarshim, brings it that why was it that this particular city had a decree upon it that HaKadosh Baruch Hu needed to uproot it from the world, to completely take this city and take it from its roots and burn it into ashes, turn it into ashes. And we see that not only that Hashem burnt it, and not only did he uproot it, but we see that there's practically nothing left. And if you look at it, that the wealthiest place to be in the world, such a prosperous place in the world, that Hashem burnt it to the ground and left it desolate and there's nothing there. Ironically, today, still from that very same place, billions and billions and billions of dollars are made from that specific spot. We know that that spot in Israel is a prime location where Israel digs into those mountains and is able to find phosphate and mountains of salt. And we know that salt and phosphate is a very prosperous business and very profitable. As a matter of fact, the factories that are now set in those places have made billions of dollars throughout the years. So look at a place that used to be the choicest place in the world. And even after its burning, even after its destruction, even after Hashem uprooted it completely, it has the potential to bring billions of dollars into the world. So if at this stage it's so rich and able to make so much money, imagine when it was in its heyday, when it was really the most beautiful place in the world. If from its destruction we were able to take out all this wealth, imagine to it if there wasn't any sort of blemish in that part of the world, what type of riches would come from it? And all this is because of what? Why would Hashem take such a beautiful place in his creation and burn it to the ground, destroy it, uproot it? And all this comes because of one reason. Because the city of Sodom instituted a law that there will not be any poor people stepping foot into that city. That the city of Sodom will be a city with no charity. And not only that, anybody who's going to give charity is going to end up burned by fire. And Hashem in return said, any person that does not do tzedakah doesn't merit to live. Anybody who doesn't perform acts of kindness or acts of charity, there's no reason to leave him alive. And this law that any time, and that if anybody gives charity, they will burn by fire, Hashem did midah keneged midah, that he burnt them by fire. Anyone who steps into your city and gives tzedakah, their punishment is fire. Hashem says a city that has a law like that will be burnt by fire. How important it is for a person to know to sanctify himself, to use the measure of charity, to use the measure of tzedakah, and the power that it harnesses when a person performs it. Once again, the rabbi wanted to share with us a master key, a key to life, something that will teach us something
that we can carry with us for the rest of the day and for the rest of our lives. Charity is very similar to water. The Tanya brings a saying that says, "Daka kanacha le'etan." It says that the charity is like a river. In other words, if we take a look at the character of a river, or the way that the river carries itself, if a river is stagnant, when there's no moving waters, where the waters are standing still, after a certain period of time, those waters turn green, and they have a malodorous smell to them, and eventually the waters become ruined and green, and only maybe you'll find animals like frogs and worms and tadpoles that are living in it. And that's what happens when the water is not moving. However, in a river where the water is flowing, the waters stay clean and pure and alive. And you see that there's nothing stagnant about it. And those are waters that are usable. This is a parable to a person with charity. A person who is not giving charity, where he's holding all the charity to himself, is like that river with the green water. However, a person who gives charity, he's like that river of running water. For example, when a person is regularly giving tzedakah, and the water and the money does not get stuck in his pocket, and the person is able to give out charity over and over and over and over again constantly, and he becomes an influencer, somebody who is becoming, who when he receives money, he gives it out to several different outlets of charity. If before he was able to handle 100 liters of water in that river, now he could handle 100,000 liters of water in that river. If he was able to deal with $10,000 worth of money, now Hashem gives him $1 million worth of money. Why? Because there's a flow. Something comes in and something comes out. And there's a constant flow of the water in the river. There's a constant flow of tzedakah, of charity with the money, because there's a flow. So this is why people don't have luck. When there are people that get stuck, people that take whatever money that they have and they bury it in certain bank accounts, or they bury it under the floor, and they don't give charity and they don't give it out, and they're so protective of the money that they have. And that's similar to that river of green water that just turns into a swamp. However, somebody who gives charity, and not only gives charity to charitable causes, such as taking care of orphans, taking care of the elderly, taking care of the poor. And a person, and not only that, not only to give charity, or even somebody who appoints a rabbi or an institution that are able to take upon themselves to actually give livelihood to these, to take care of them way longer than just that one-time charity, but rather take it upon themselves to the welfare of the sick, the poor, the elderly, and the orphaned, to take them under their wing and protect them. This is a huge, huge merit in front of HaKadosh Baruch Hu, because HaKadosh Baruch Hu looks at it that tzedakah creates an angel of chesed, an angel of kindness, an angel of a good deed. And HaKadosh Baruch Hu says, midah keneged midah, measure for measure, you were looking out for the orphans. I'm going to make sure that none of your children will ever be orphans. You took care of the widow. I'm going to make sure that your wife will never become a widow. You took care of all the things that other people need. Hashem, in return, will take of all your needs. As a matter of fact, the rabbi quoted the Zohar, and also Bereshit Rabba. Bereshit Rabba. No, I'm sorry, I don't know which one it is, but from the Zohar, that en adam niyani matzdaka. There's no possibility that a person will ever become poor because he gives charity. Midrash Rabbah. The Zohar in Midrash Rabbah brings it that there's no chance that a person could ever become poor
by giving charity. Furthermore, the rabbi brought the Baal Shem Tov that says over there that every single mitzvah that a person does, if there's some sort of a personal interest in that mitzvah, it delays that mitzvah from going up to the heaven. Sometimes people do mitzvot because of personal interest, and as those mitzvot travel the heavens, they get delayed because they weren't done in pure form. They had some sort of a personal interest attached to them. However, when the Baal Shem Tov says, when a person gives tzedakah, the entire thing is received and nothing is delayed. And by doing that, the HaKadosh Baruch Hu will never leave you or your children forever and ever. And for this, the rabbi wanted to give us a story, because many times you see that the children, they go to yeshiva, but when they go into the street, all these different influences, they grab their attention, and God forbid, they could lose their way in a split second. What saves them? What saves them when the yeshiva boys go into the street? It's the charity of their father. It's the charity of their parents that saves them. This brings to mind a story that the rabbi experienced 15 years ago, that there was one Jew, a good Jew, who would help out the yeshiva a lot. And one time there was a big endeavor that the yeshiva took upon himself. And the rabbi's father asked him if he could go to the specific Jew that typically helps us a lot, if he could help us specifically in regards to this endeavor. And not only did he acquiesce, but he helped in a huge way, and in a big way that really made a difference in the fundraising for the project. Yoram at that moment said, "Hashut azot amon lo." He says the fact that he went so far and he applied himself to such an extent, that merit will stand for him when he needs it. No more than 2 weeks later, that same individual, that philanthropist, that good Jew that supported the yeshiva and helped out tremendously in this new project, came crying to the rabbi. And he was embarrassed to admit that two of his sons fell to the other side, drugs, not protecting their breed, doing sins that are very severe and serious. The rabbi said, "Bring them over to me." And once he brought his children to him, he didn't speak to them more than 10 minutes. And he told them that the merit of the tzedakah, the merit of your charity, and the merit of the Holy Torah, it's going to help you to get out of this situation with your children. No more than 2 weeks after that meeting, the same father, the same individual came over to the rabbi and says that his son came to him and asked him to go to a yeshiva. And he couldn't believe it. Just a few weeks ago, he was crying to the rabbi about how he's stuck in this negative environment where he's in drugs and he's sinning. And all of a sudden, he's asking his father to go to yeshiva. The rabbi told him exactly where to go and enlist him in a yeshiva in Yerushalayim, where he was accepted immediately. And wouldn't you know that today, that same individual has three children that are now in learning or in the process of becoming judges in Israel. One of them is practically, one of them is already a judge. Two of them are in the process. He's almost there getting to a judge. The other ones are in the process. So what caused them to get out from the depths of hell? What was able to draw them back from being in the underworld and the darkest places and the darkest sins and the hardest places to get out of? How could they come to the point that they're right now rabbis studying to be judges? And the answer is the charity that the father gave. All of a sudden, when the father was giving charity, eventually it caused for the doors of all the negative influences to close. The door closed for drugs. The door closed for troubles. The door closed for police calls. The door closed for health issues. And this is exactly the power of the charity that parents do. It protects their children. And this is one of the best life lessons that we can get of Parashat Sedom. The question goes, in this week's Parashat, it discusses the city of Sedom.
Why did Hashem take Sodom and flip it upside down? Why did it go from the most prosperous place in the world to get burnt down to ashes? Because they made it a law not to help out the needy. They made it a law, and they made it prohibited for the poor to enter that city, and let alone receive charity. There's a famous midrash that discusses the daughter of Lot, and the daughter of Lot, she actually did an act of kindness. She gave charity. She helped an old man that was practically dying. Once she got discovered that she did charity in the city of Sodom, they took her, they took off all her clothes, they smeared honey all over her body, they tied her up to the top of a roof, and she was bitten to death by bees. And you know that the sting of a bee feels like fire, and multiple of hundreds, if not thousands of bees that sting a person's body feels like the entire body is burning. And because she died out of the burning stings of a bee, their payback was that they were going to die in fire as well. Fortunate is the man who is very, very careful with these things. Fortunate is the man who knows the power of charity. כן, כבוד הרב. איזה מתוקים. תומר, ברוך הבא. זה השיעור, כמו שאמרנו, למנוחת החבר שלנו, רבי הנרי, הנרי היקר, רבי הנרי, חייה הרמי גמרה, רוח אדוני, תניחנו בגן עדן, אמן כני רצון. גם לרפואה והסלחה של האלמנה היקרה, האישה היקרה, לארכות ימים, גם הבנים היקרים, גם תומר וגם אחי וגם כל המשפחה היקרה, לבריאות וישועות, והשם מנחם אותם כפליים, לפטירת אבא היקר, ויעמוד מליץ יושר, ולמד זכות וסנגוריה עליכם ועלינו ולכלל ישראל אחינו, אמן כן יהי רצון. אמן. ממשיכים בהמשך העניין של מקודם. עוד ממשיך, אבא היקר והאהוב מופת הדור, רבי יורם מיכאל אברג'ל עליו השלום. עוד בנוגע למצווה הזאת, הקדושה הזאת של הצדקה, שבגלל שבסדום סגרו את היד שלהם מהצדקה, קדוש ברוך הוא גזר עליהם מה שגזר עליהם. ואם יהיה זכות קיום לאדם, זה בזכות מצוות הצדקה. אומר אבא הקדוש, כתוב בפסוק, כי יהיה בך אביון מאחד אחיך באחד שעריך, בארצך אשר אדוני אליך נותן לך. לא תאמץ את לבביך, ולא תקפוץ את ידיך מאחיך אביון. כי פתוח תפתח את ידך לו. פתוח תפתח, יש שם פתוח תפתח דרגת אוויר. לשון הקודש, תשבר המדרגה. מה פירוש? אומר רבא, דבר נפלא מאוד מאוד. מי שלא מקיים מצוות פתוח תפתח, ונמנע מלתת צדקה ביד רחבה, מסכן בסוף, נשברים לו כל המדרגות וכל ההצלחות בגשמיות ורוחניות. אבל מי שכל הזמן ליבו פתוח לצדקה, תמיד ישלימו לו כל המדרגות מהשמיים. רגע לפני שצריך ישועה, בום, ייפול לו בחשבון. ואבא סיפר מהגמרא הקדושה, מסכת בבא בתרא דף יוד, על הרב פאפה. רב פאפה היה קודש קודשים. הוא היה עשיר גדול. הוא התפרנס ממכירה של יין. היה לו יקבים, היה מייצר אלכוהולים, היה עושה הרבה רבי חייל. אז רב פאפה היה יורד מדרגות. פתאום מדרגה מתחתיו נפלה, פתאום ככה פאק, הוא נפל עד למטה. הוא היה גדול. חברותה שלו היה גיבור, רק ראה שהוא נופל, טס מהר, וככה קיבל אותו כמו תינוק. על הנס. אם היה מאחר שנייה, היה אז זה שלום כלום. אז הוא עושה חשבון נפש, מי שעובר משהו, יעשה חשבון נפש. הוא אמר, חס ושלום, דנים אותו בשמיים כמו רשע שהתחייב סקילה. למה ככה? שאל את החברותא שלו, שהוא גם היה תנא קדוש, היה מורה קדוש, קראו לו חייא בר רב מדיפתי. אמר לו, אולי בא אליך לפני כן זה עני, ביקש צדקה ולא נתת לו. כן, הייתי צריך לבדוק, אולי הוא סתם עושה את עצמו,
אולי לא באמת, אולי, אולי, אולי. אמרו לו, תלמד, אף פעם לא תחזיר אני רק. אפילו תיתן 10 שקל, אל תיתן הרבה, אבל משהו חייב לתת. אומר רבא הקדוש, אין תיקון גדול לברית קודש ולכל העניינים יותר מצדקה. אדם לא חייב למהר לתת עד שיבחן ויראה בעין מקום של אמת. מקום שרק אמת מוליך, רצון השם יתברך לשם שמיים. בלי עניינים, בלי טריקים, בלי שטיקים, בלי פוליטיקות, בלי עניינים. מה שעושים שם שמיים. אומר רבא, שנה, שנתיים, 5, 10, כל חודש, שים המעשר, החומש בצד. שים בצד, תוכנית חיסכון, עד שנמצא את האיש הנכון. ביום שפגשת הרב אמת, איש אמת, מקום של אמת, גם את המעיים שלך תיתן. כי המקום הזה יציל אותך מהגיהנום. המקום הזה יציל אותך מבאר שחת. המקום הזה יגדל את הבנים שלך. המקום הזה יעצים את הנכדים שלך. המקום הזה יבנה לך את כל העתיד של כל החיים שלך. זה לא כדאי להפסיד. זה מפתח שכל החיים תלויים בו. מי שפתוח לצדקה, הקדוש ברוך הוא פותח לו כל השערים. ולפי זה יש לומר שמה שהתורה נקטה בלשון פתוח תפתח, לימוד שכאשר אדם פותח מלמטה, הקדוש ברוך הוא תפתח מלמעלה. נתון תיתן, אתה נותן מלמטה, הקדוש ברוך הוא נותן לך מלמעלה. הענק תעניק. אתה מעניק מלמטה, שמעניק לך מלמעלה. כמו שמש. שמש מימין לשמאל, משמאל לימין. כמו המילה ונתנו. ונתנו, ונתנו. מימין לשמאל, משמאל לימין. אותו דבר. והקדוש ברוך הוא מעניק לו מידו. הקדוש ברוך הוא פותח לו כל שערי השמיים. פתאום, פתאום, יש איזה גזירה חזה שלום, שמסלק כל חולי מהבית. מסלק כל מחלה. כל חולשה. פותח שערי בריאות, שערי פרנסה טובה, שערי הצלחה, ועוד 10 שערים. איך? למה? אני יודע מה? בגלל מה? בגלל שדיבור פתוח לצדקה. כשאדם עושה צדקה ברווח, הקדוש ברוך מסלק מעליו כל חולי, כל מחלה, כל נגיף וכל חולשה. כל דבר רע. כל זה למה? בגלל שאדם ילמד מפה מזיג כוח וגודש ומוסר השכל. של מצווה הקדושה זה של הצדקה. בזה מבואר, מה שמסופר במשך הפרשה, שאנשי סדום שומרו על האורחים שבאו, שזה המלאכים שבאו סלוט, מיד התאספו סביב הבית שלוט, רצו והגישו לשבור הדלת, רצו לשבור את הדלת, מצוי מי התעסק. ואז הקדש ברוך הוא שלח את המלאכים, עיקו אותם בסנברים, עשו אותם עיוורים, כל העיר נהיו עיוורים, וילאו למצוא הפתח. עוד דלת, וגשו לשבור הדלת. דלת זה הדל, דלים, אביונים. הם רצו לשבור את האביונים, את העניים. דלת לשון דלות, כמו שמובר בגמרא שבת קוף דלת. אנשי סדום בגשו לשבור הדלת, לשבור את הדלים והעניים. לא לתת להם מדרך כף רגל בעיר שלהם. כיוון שאנשי סדום לא פתחו את הדלת, לא פתחו את היד לעניים, גם הקדוש ברוך הוא לא פתח להם שערי שמיים. לא שלח להם בריאות, לא שמירה, לא הגנה, לא הצלחה. לכן הם לא ניסלו מכלום. ואומר רבא הקדוש, שמור בלבך עמוק עמוק את המאמר שהיה שגור בפיהם שזקני החסידים שבדורות הקודמים. זה הובא ביום יום של הרבי הקדוש מלובביץ' כבזיין חשבן. אהוב יהודי, השם יתברך יאהב אותך. עשה טובה ליהודי, השם יתברך יעשה איתך טובה, איתי ממך. קרב יהודי, השם יקרב אותך. מי שזוכה להיטיב עם יהודי, מיטיב עם עצמו. כי הוא גורם לעצמו השראת שכינה. גורם לבנים שלו שמירה והגנה, קדושה עליונה, שמירה לאישה, ישועות והצלחות. בכבוד הרב. Rabbi wanted to continue with quoting his father. The Yoram used to say that the mitzvah of tzedakah, the giving of charity, is the central point of the story of Sodom, that they closed their hands from giving tzedakah.
And we know that there's a different pasuk that says that should there be somebody who's poor, who comes into your gates, comes to your city, comes to you, don't ignore him, don't turn your back on him, patoach tiftach, you have to open up your hand and give them. And if you look at the trope that you have over in the words patoach tiftach, it's darga tevir. That's the name of the trop, the musical tune that is under those words patoach tiftach. If you take the word darga tevir, they actually translate in Hebrew, darga is madrega, it's a step. Tevir means to break. Patoach tiftach, and the musical tone to it is that the step will break. What is the connection to the two? The rabbi explained, anybody who doesn't give charity, all the steps are broken in front of him. Meaning steps are things that we use to move up. And we see that when a person wants to move up in this world, one of the things that he doesn't want is that he doesn't want those steps to be broken. So anybody who doesn't give charity, he finds that the steps for moving forward are broken for him. However, somebody who does give charity, you see that his steps to moving upwards are always there and they're not broken. Rav Papa, a big rabbi from the times of the Gemara, who was a very wealthy man, his business was to sell wine, alcohol, he had vineyards. And we see that one time Rav Papa was coming down from a step and he fell. And he was a very big man, he was hefty. And his learning partner saw that Rav Papa is falling from a stair. Immediately he ran as quickly as he can to hold him and to catch him. And wouldn't you know it, he was even able to hold him and grab him both in his hands, like almost like catching a baby boy. And if he would have missed holding him, if he was there just a split second later, he would have gotten hurt and injured, and chas v'shalom, even worse than that. So anytime somebody gets into a situation like that, you have to ask yourself, why did something like that happen to me? So Chavruta asked him, why did this happen? Maybe you should do some soul accounting, some soul searching to see why this type of incident happened to you. He says, maybe there was somebody, we know that this is, you know, falling from a stair is connected to giving charity. Maybe you had somebody who was poor that came and you didn't give him charity. He says, yeah, there was somebody, he came, I wasn't sure if he's kosher or not kosher, if he's worthy or not worthy. And he says, this is exactly what it was. He says, the time comes to give charity, don't judge. If you're not 100% sure of who he is, what he is, and if it's a, and if the reasoning or the trust factor is there, give him a few coins. Better to give a few coins than not to give nothing at all. Aviram said that you always have to have a place, a true place, a place that is trustworthy of where you can give your tzedakah. And to get to know that place, you have to check. You have to check that the place that you're giving to, everything that they do is for the sake of heaven, that the people that are involved are honest people that are doing it all for the sake of heaven. And that's what you give your maaser, that's where you give your chomesh, whether you give your 10% or your 20%. And this is something that is a must. And if a person has not found that place, he should take his maaser, he should take his tithing, whether it's 10% or 20%, and put it on the side. And keep saving it and saving it and saving it until he finds that right person to give to, until he finds the right institution to give it to, until he finds the right cost to give it to. And once he sees that that place is fully for the sake of heaven, that's where the money goes. And a place when a person finds a place that everything that they do, all the actions that they do, everything that they stand for the sake of heaven, and a person gives his charity there, that place is going to save him from the lowest places in the world. That charity given to those places is what's going to raise his children in the right way. And this is how he builds his future, because he's able to support a kosher charity, per se. And this is one of the key to all of life, that the entire life is hinged on this master key.
of giving charity to the right places. And anybody who opens up with tzedakah, Hashem opens up for him. In other words, anybody who opens up his hand and gives charity, HaKadosh Baruch Hu in turn also opens up his hand and gives the person that gives charity. Just like the word in the Pasuk, go, Naton Titon, Naton Titen. In other words, when you give, you see over here a double language, that when you give and you'll give. It makes no sense to have this double language, but the rabbis explain to us over here that you are the one who is giving here below, and Hashem is the one that gives from up above. So the double language is, one is for our action below, that we open up our hands and give charity, and the second word is for Hashem's mirroring our action and opening up his hand and giving to us. As a matter of fact, you can learn this also when it comes to another word that was mentioned with charity, and which is venatnu, and they will give. If you take to understand this, the meaning of this word, for example, if you take the word shemesh, sun, the way that you spell shemesh is shin mem shin, which can be read in both directions, from right to left and from left to right. Similarly is the word venatnu. Venatnu, you can read it from left to right and right to left, in order to show us that just like a person gives, Hashem gives right back to the individual. A concept that is embedded in the giving of charity. And when a person gives charity, even if there was a harsh decree, it gets nullified. All the sicknesses from the house disappears, and in turn enters happiness, success, and flourishing in all the aspects of life. When a person opens up their hand, when a person gives charity, but with abundance and with a good eye, right away, Hashem in return mirrors that action. After in the parasha, after the angels visited with Avraham Avinu, they continued to the city of Sodom, and eventually, when they made their way to the house of Lot, all the people of the city ran after those angels into the house of Lot. And it says over there that they wanted, the Pasuk says that they wanted lishvor et hadalet, that they wanted to break the door in order to get to these new guests in the city. And it says over there that the angels hit all the people that were knocking on the door, besanverim, they blinded them with a special light. However, another way to learn this Pasuk, instead of reading it that they wanted to break the door, we know that od dalet, the inner meaning of the letter dalet, is that it corresponds to the dal, in other words, the person that is poor, the poor people. And that's what they wanted to do. They wanted to break the door in order to break down the poor people, all the people that were coming in for charity. And because they didn't open the door for the poor people, and because they didn't, the people of the city did not open their door for the poor people when they came, at that time when the people of Sodom needed protection, they needed some sort of a defense mechanism about what's happening, they didn't have it, because the lack of charity did not offer them any protection for that moment. Rabbi Yoram used to say, to safeguard this very special saying of the Hasidim, that the Hasidim used to say, and he quoted this from the Lubavitcher Rebbe, from the sayings from Yom Yom. It says, if you love a Jew, Hashem is going to love you. If you do an act of kindness with a Jew, Hashem is going to do an act of kindness with you. If you're going to bring a Jew closer to Kadosh Baruch Hu, you are going to be closer to HaKadosh Baruch Hu, measure for measure. Something that you must understand in the service of Hashem, and as well in learning of how Hashem interacts with us. Ken Kvod Arav. נחתום את השיעור של היום, אחרי שעה ו-40 של ברכה, שייתן לכם השם שבוע שמח, שבוע טוב, שבוע יפה, שבוע מבורך, מלא ברכת השם, ים ודרום ירשה.
תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, שום השמחות, בריאות, שמחה ונחת, עוד ינובון בסיבה, דשנים רעננים יהיו. אתם שלום, ביתכם שלום, וכל אשר לכם שלום, תזכו ותחיו, אשריכם, אשר חלקכם, הקדוש ברוך יפתח לכם השערים הנכונים, תהיה לכם ברכה, בריאות, שמחה ונחת, אמן כן יהי רצון. תזכרו שתורם אתכם מאוד, חושב עליכם תמיד, ואתם תמיד תמיד יקרים וחביבים לי מאוד. אוהבים אותך כבוד הרב, ברכה והצלחה. אמן, יהיו דברים למיוחד, האהוב שלנו, היקר שלנו, החבר שלנו, יחיה אהרון בן גמרא, רוח אדוני, תניחנו בגן עדן, אמן כן יהי רצון. אמן. תומר, אוהבים אותך, תחזקנה ידיך, תהיה גיבור וחזק ותהיה בקשר. ואני מחכה לך מחר באשדוד, בשמונה, לכבוד אבא. שבוע טוב, כבוד הרב. מתוקים, מיכאל היקר שלנו, הרוקח, הרוקח של ארצות הברית, כמו בעולם. זיווג טוב. מתגעגעים לרב, כבוד הרב, מתגעגעים אליך. שהרבי יזמין אותי, אני אבוא. אני רק מחכה להזמנה של הרבי. תודה רבה. השם ישמח אתכם, שבוע טוב, להתראות.